שלום וברוכים הבאים למדיטציית הרפאיה מודרכת. ב10 דקות הקרובות נקדיש זמן ליצור מרחב של רוגע ושלווה עבור עצמנו. התחילו במציאת תנוחה נוחה לגוף. אפשר לשכב על הגב, על מזרן, על הספה, או לשבת בכיסא תומך ונוח. העיקר שלגוף יהיה נוח. עכשיו עצמו עיניים בעדינות. קחו רגע לוודא שכל הגוף מונח בצורה נוחה, ותנו לעצמכם רשות להרפות את השרירים. ניקח יחד כמה נשימות עמוקות כדי להתחיל בהרפאיה. קחו שאיפה עמוקה דרך האף. מלאו את הריאות באוויר טרי עד הסוף. ועכשיו נשפו לאט דרך הפה. עם הנשיפה שחררו עם האוויר כל מה שאתם לא צריכים. מחשבות, עבודות. שאיפה גדולה ואיטית דרך האף, מכניסים אנרגיה חדשה פנימה. ונשיפה ארוכה דרך הפה. נשחרר החוצה את שאריות המתח. אפשר ממש לדמיין ולהרגיש איך כל נשיפה משחררת עוד קצת מעוד מקום. המשיכו לנשום בקצב טבעי שנוח לכם. בכל שאיפה קחו קצת אוויר צח וקצת רוגע, ובכל נשיפה שחררו עוד קצת מתחים ועוד קצת דאגות. דמיינו את המתחים מתפוגגים עם כל נשיפה, כאילו היו עננים שמתמוססים בשמי התודעה שלכם. הפנו בעדינות את תשומת הלב אל הגוף עצמו. נסרוק בהדרגה את חלקי הגוף השונים, ונאפשר לכל חלק להרפות ולהירגע. תחילו בראש. שימו לב למצח. תנו לו להתרכך, להשתטח. בלי קמטים, בלי שרירים. הרפו את הגבות. הפיים כבדות ועצומות ברכות. לסת משוחררת. שפתיים פרודות קלות. שיניים אינם נוגעות אחת בשנייה. יכול להיות שברגע זה אתם כבר מרגישים הרגיעה ראשונית. עכשיו עברו לצוואר ולכתפיים. הורידו מעט את הכתפיים. הרפו את השרירים סביב הצוואר. תנו לכתפיים לשקוע מטה בכובד נעים, רחוק מהאוזניים. התחושה הזאת של שחרור בכתפיים מאפשרת לנשום בחופשיות רבה יותר. המשיכו אל הידיים והזרועות. שימו לב לזרועות שלכם, למנח שלהם. אם הן מונחות לצידי הגוף או על הברכיים, תרגישו את המשקל שלהם. כפות הידיים, המרפק, כתפיים. איך הן כבדות ונינוחות, רפויות לחלוטין. כל מתיחות שהייתה בהם לפני שהתחלתם את המדיטציה הזאת, תמוססת לחלוטין. עברו לחזה או לבטן. עם כל נשימה, אפשרו לבית החזה להתמלא באוויר ולהתרוקן בחופשיות. השרירים הבנזיליים, שרירי החזה, כולם רפואיים, הבטן רכה ומשתחררת עם כל נשיפה, ללא החזקה או מאמץ. האיברים הפנימיים נחים גם הם בשלווה. בטן מחייכת, כבד מחייך, כליות מחייכות. בואו נעבור לגב. מהגב התחתון, עמוד השדרה, דרך השכמות ועד העורף.
נסו לחוש את התמיכה של המשטח תחתיכם. המשטח תומך בכל נקודה בגב שלכם. נסו לשחרר כל שריר לאורך של עמוד השדרה. אם יש נקודה מתוחה, דמיינו את הנשימה שולחת אליה רכות וחום, ובעת הנשיפה, אותה מתיחות פשוט מתפוגגת החוצה. הגב כולו כעת כבד ורפוי. ובסוף עברו לאגן, הרגליים, לכפות הרגליים. נאפשר לאגן לשקוע, למלוא כבודו על המזרן. שחררו את הירכיים, את הברכיים. האגן שלנו יכול להיות גם מתוח כלפי מעלה וגם כלפי מטה. שימו לב לזה. הרפו את שרירי השוקיים, הקרסוליים, ועד לקצות האצבעות וכפות הרגליים. אפילו האצבעות נחות ללא מאמץ. שימו לב לרגליים שלכם. הן כבדות, חמימות ונינוחות. מונחות ברפיון גמור. מכפות הרגליים ועד קודקוד הראש, הגוף כולו כעת רפוי יותר משהיה לפני כמה דקות. אם נותרו בגוף מתחים קלים, זה בסדר. קבלו אותם ברכות. אף אחד לא מושלם. ודאו שהם יתמוססו במשך שער המדיטציה. אפשרו לעצמכם לשקוע בתחושת הכבדות הנעימה הזאת, שהגוף שקט ונח לחלוטין. כעת שהגוף רגוע ומשוחרר, הזמינו את הדמיון שלכם להצטרף למסע קצר. תוכלו כעת לצייר בדמיונכם מקום יפה, שלב ושקט, שבו תנוח נפשכם. בואו נדמיין יחד חוף ים שקט בעת שקיעה. דמיינו שאתם נמצאים על חוף ים קסום בשעת בין ערביים. שמש נמוכה, שולחת קרניים זהובות ורכות. הצובעות את השמיים בגווני כתום, ורוד וסגול. האוויר סביבכם חם ונעים, ורוח בריזה קלה מלטפת את אור הפנים והידיים שלכם. אתם שומעים את כל הים, גלים קטנים שמתגלגלים אל החוף וחוזרים אל הים בקצב אחיד, רך ומרגיע מאוד. אתם יושבים או שוכבים על החול הרך. החול תחתיכם חמים ממגע השמש שזרחה במשך היום, והוא מקבל את צורת גופכם בנוחות, קבלה ואהבה מושלמת. תוכלו להרגיש את חוסר ההתנגדות שלו לקבל אתכם. תנסו להרגיש את מרקם החול בנגיעה עדינה עם אצבעות היד או הרגל. גרגירי חול עדינים שנעים תחתיכם ותומכים בכם. החום העולה מהם מרגיע את השרירים עוד יותר. מעל, שמיים פתוחים ורחבים. אולי תוכלו לראות ענני נוצות, נסחפים לאיתם ברוח, משנים צבעים. קולות הגלים, תחושת החול, כולם משתלבים לחוויה אחת. של שלווה עמוקה. עכשיו, התמקדו בתחושה הנעימה בגופכם, כאן על החוף. אין לכם שום דבר אחר לעשות כרגע, ואין שום מקום אחר שאתם צריכים להיות בו. כל מה שקיים הוא הרגע הזה. רוח נעימה, רחש הים המרגיע, האדמה התומכת בכם, מתחת, והשמיים הפתוחים מעל. תחושה של חופש ושקט ממלאת אתכם. מן קצות האצבעות ועד ללב.
אם מופיעה מחשבה כלשהי, זה בסדר. התבוננו בה מהצד, כמו עוד ענן שחולף בשמיים. ותנו לה להתפוגג לאיטה. כעת, חזרו ברכות להתמקד בתחושות הנעימות שסביבכם. אתם חשים רגועים לחלוטין, הגוף רפוי, הנשימה שלווה והלב נינוח. אפשרו לעצמכם עוד כמה רגעים יקרים של מנוחה במקום השקט הזה שבניתם בדמיונכם.